מלכסון בפתח תקווה, בתאריך הלועזי 6 באוגוסט ב-2012, או בתאריך העברי, י"ח באב התש"ב. לאבא שלי קוראים יוסי, ולאמא שלי קוראים איילת. יש לי 3 אחיות גדולות, נטע, מאיה ותמר, וכלב קטן, קוראים לו ליאו. ההורים שלי בחרו לי את השם נדב, בגלל שאמא שלי תמיד רצתה שיהיה לה בן שקראו על שם אבא שלה, סבא שלי, סבא דוב. אבל יש עוד סיבה, לשם יש משמעות, הוא בא מהמילה נדיב. ההורים שלי רצו שאני אהיה נדיב. ההורים שלי סיפרו לי שמאז שהייתי קטן, תמיד הייתי אחראי, חברתי ושמח ורגיש וסקרן. אני אוהב לנגן בחצוצרה. זאת השנה השלישית שלי. אני מנגן במגמת המוזיקה בבית ספר ובתזמורת העירונית של הקונסרבטוריון. אני גם אוהב טניס. אני משחק 3 פעמים בשבוע. ואני אוהב לצפות ולשחק כדורגל. הקבוצה אהובה עליי במכבי תל אביב. אני אוהב הרבה סוגים של מוזיקה, אבל הסוג האהוב עליי הוא פאנק. בגלל זה הזמר האהוב עליי הוא גיא מזיג. אני מאזין לגיא מזיג כמעט כל יום, ואני מאוד אוהב את המוזיקה שלו. סבא, אתה בן לניצולי שואה. תוכל לספר על הוריך? הוריי היו ניצולי שואה ונפגשו אחרי המלחמה בעיירה בצ'כוסלובקיה שנקראת קרלובי וארי, וזה היה בשנת 45. אמא שלי הייתה באושוויץ עם כל המשפחה המורחבת, ורק היא ועוד 2 אחיות שלה שרדו את השואה. אבא שלי היה במחנה עבודה של ההונגרים והצליח לברוח מהמחנה עבודה הזה, היה ביערות עד שהסתיימה המלחמה. כשהסתיימה המלחמה הוריי נפגשו באותה עיירת נופש קרלובי וארי, ואני התחתנו כמובן, ואני נולדתי בשנת 46. סבא, תוכל לספר על הילדות שלך ועל העלייה שלך לארץ ישראל? כן, ובכן, הילדות הייתה ילדות מאוד טובה, מכיוון שהיה לנו חווה חקלאית, והיה לנו סוסים, והיה לנו עופות. יש לנו אגב גם תמונות מהתקופה ההיא, ועד שבשנת 47 הגיעו שליחי הסוכנות לעיירה קרלובי וארי ושאלו את סבא, את אבא שלי יותר נכון, כן? מה אתה עושה פה? אז הוא אמר, אני קיבלתי פה חווה חקלאית. אבל אז הם אמרו לו, זה לא המקום בשביל יהודים לגור בו, אתה צריך לעלות לפלסטינה. אז זה נקרא פלסטינה, זאת לא הייתה מדינת ישראל. ואבא שלי שמע פלסטינה, אמר אין בעיות, ובאמת עלינו בשנת 49, הגענו לארץ. אתה יכול לספר על הילדות שלך בישראל? כן, בהחלט. אנחנו הגענו לארץ ב-49 כמובן. שאלו את אבא שלי איפה אתה רוצה לגור, ואז הוא אמר אני חקלאי, מושבניק, אני רוצה מושב. אמרו לו יש מספיק מושבים פה במדינת ישראל. אמר לא, אני רוצה מושב דתי. ובאמת הפנו אותנו למושב דתי שנקרא כפר פינס, ליד פרדס חנה כרכור, ושם גדלתי גם במשק חקלאי של ההורים עד גיל 16. בגיל 16 אמי חלתה, ואז עברנו לגור בפתח תקווה. סבא, הרבה שנים אתה היית בצבא. אתה יכול לספר על תקופות המלחמה שלך? כן, אז אני התגייסתי לצבא בשנת 1964, והגעתי לחיל השריון. בחיל השריון עברנו את כל המסלול, עד שהגעתי לקורס מפקדי טנקים,
אחרי קורס מפקדי טנקים נשלחתי לקורס קצינים, ואחרי זה לקורס קציני שריון. ואחרי שסיימתי את קורס קציני שריון, הוצבתי בחטיבה 7, גדוד 82, כמ"מ, ואז התחלנו לאמן את כל הטירונים שהגיעו אחרי לימוד מקצועות הטנקים, הגיעו לגדוד, ושם אימנו אותם עד שפרצה מלחמת ששת הימים. במלחמת ששת הימים אני נכנס עם המחלקה, הייתי מפקד מחלקת טנקים, נכנסנו לכיוון הרצועה מאזור מקיבוץ ניר יצחק, ושהגעתי עם הטנק שלי לתוך ח'אן יונס, נפצעתי כי היינו חשופים בצריח. זה לא הטנקים שהיום אתה יכול לשבת בפנים ואתה רואה כל מה שקורה בחוץ. היינו צריכים לעמוד ולראות מה קורה מחוץ לטנק. ואז טנק מצרי שלא ראיתי אותו, הוא פשוט התחבא לי בח'אן יונס בין הבתים, והוא ירה פגז. הפגז נפל מצד ימין של הטנק שלי, אבל מהרסיסים אני נפצעתי, והמשכתי בלחימה עד לרפיח. הגענו לרפיח, ואז היה שם תחנת איסוף פצועים, והרופא הגדודי עלה לטנק, בדק אותי ואמר לחובשים תורידו אותו, כי רחוק בפציעה שלו הוא כבר לא יגיע. ואכן הורידו אותי מהטנק, והגעתי בסופו של יום בלילה לבית חולים סורוקה. משם אמרו שאפשר עוד לפנות אותי לכיוון בית חולים קפלן, ושם שהייתי שבועיים בבית חולים קפלן. מבית חולים קפלן עברתי לתל השומר, לבית חולים תל השומר, שיבא כמובן, ושם עברתי מספר ניתוחים, ונשארו לי רסיסים עד עצם היום הזה, בחזה וגם בריאה הימנית. סבא, איך פגשת את סבתא? אז ככה, בשנת 1968, עברנו מפתח תקווה לתל אביב, לשכונה שנקראת קריית שלום. הגענו לשם, ואני המשכתי לשרת כמובן בצבא, ואז אני רואה את סבתא, בחורה צעירה, בגיל 18, 19. אני כבר הייתי אז בן 25, ונוצר בינינו קליק, והתחלנו לצאת כמובן, ואחרי, אני חושב, שנה החלטנו זהו זה, מתחתנים, והתחתנו. תודה רבה סבא. יש עוד משהו שאתה רוצה לספר על עצמך? אני אספר עוד משהו. אחרי החתונה, השתתפתי גם במלחמת יום הכיפורים, אבל אחרי המלחמה כבר, בשנת 1974, נולד הדוד שלך יניב, הוא נולד ראשון, אחריו נולדה אמא שלך איילת, וב-1982 נולדה הדודה שלך יפעת. והיום אנחנו עם 9 נכדים, נהנים מכל רגע, גם מהנכדים, גם מהילדים, ורק בריאות ואושר. תודה, תודה. תודה לך סבא. היה לי מאוד כיף לעשות את העבודה הזאת. חשבתי שכשאני אראיין את סבא, אני אכיר את רוב הסיפורים שלו. אבל כשראיינתי אותו באמת, גיליתי שטעיתי. סבא סיפר סיפורים שמעולם לא שמעתי עליהם. סיפורים מאוד מעניינים.
אחרי שראיינתי אותו, התחלתי לאסוף תמונות שלו ושל המשפחה שלו. השלב הזה היה מענה לא פחות. מצאתי תמונות שאפילו לא חשבתי שיש לו. תמונות של הדודות שלו ושל ההורים שלו כשהם היו צעירים. למדתי מסבא שאנחנו חייבים לשמור על המדינה הזאת. סבא נלחם במלחמת 6 הימים ונפצע בה, ואחר כך הוא גם לחם במלחמת יום הכיפורים. והוא עדיין עשה הכל בשביל לשמור על המדינה שלנו. במיוחד בימים האלה אנחנו צריכים כמוהו, לקחת דוגמה ממנו, ולשמור ולהגן על המדינה הזאת לא משנה מה.